למה? איזה חולצה, עינב. מה, לא הצרת אותה? בוקס, תן לה בוקס. דמיני! אל תעשה לה את זה כואב. עם שפכטל. תכניס לה את הסיכה. טוב, זה הדרגה השנייה שאנחנו מעניקים לעינב הצעירה שגדלה פה בפלוגה. איפה סאפל? זה לבוא, זה... איזה מתותחנים בכלל. זה הפעמים שהתחילו לוחם. טוב, עינב. כמה מילים, תקשיבו רגע. אני בא, עינב, אני בא. כי אתה מחזיק את זה ככה, ואז אתה מחזיק. אני בעד, בוא נוריד על הרבת. טוב, כמה דברים. קודם כל, עינב הגיעה לפה, הייתה שוקיסטית, ראתה אותי, לפני שנכנסתי לתפקיד, הסתכלה עליי וברחה. כאילו, באמת, היא באה, אנחנו ניקח חדש וברחה. לא, לפני, תספר מה לפני זה, אבל... מה לפני? היא באה אל עמיגה, אומרת לו, אתה יום חדש, מה זה כיף פה? בואי אני. שפע ברכות ואיחולים, מזל טוב על הדרגה, מגיע לך, את עושה עבודה מדהימה בפלוגה, כל המפקדים יעידו, כל החניכים, בלי את עוזרת מלא, בלי הפסקה. רק תזכיר לנו מה תפקיד לך? זה תחום ואהבה, היא רואה את זה בהכנה. וצ'וקולוקים! צ'וקולוקים, אתה רואה, נו, זה אפשר.